שלום, אני טלי, מורה למוזיקה בבית ספר צהלה. אני מזמינה אתכם היום לשיר את השיר שמחה רבה ונקיש על הגוף. נכיר מקצבים, נלווה באמצעותם יצירה מוזיקלית וגם נשיר. לסיום, תוכלו ללוות אתם שיר שאתם אוהבים עם המקצבים שלמדנו וללמד את בני משפחתכם. יאללה, מתחילים. אתם צריכים להביא לשיעור סיר או קערה ממתכת או פלסטיק, זה לא משנה, ושתי כפות. אתם עכשיו הולכים להביא, יש לכם שתי דקות להביא. אחת, שתיים, שלוש, גו! כל הכבוד שהבאתם. אז עכשיו תניחו את הכלים בצד ואנחנו ממשיכים. אנחנו עכשיו נשיר את השיר שמחה רבה. צריך לראות את המצגת. ואתם במילים פסח בא תקישו. אתם יכולים בתפיחות, אתם יכולים על הבטן, אתם יכולים על בית החזה, רקיעות או מחיות. אפשר גם לשלב. פסח בא. מתחילים. שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע, פסח בא. שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע, פסח בא. תפרו, תפרו, תפרו לי בגדים, כיסים מלאו, מלאו, מלאו כיסי באגוזים. שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע, פסח בא. שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע, פסח בא. אתם רואים את המקצב, תא, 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 הפסקה. זה המקצב שהקשנו בפסח בא. ועכשיו אנחנו נלמד מקצב חדש. איזה מקצב נלמד? תא, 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 תא. את תא אפשר להקיש על בית החזה. את תא, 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 על הברכיים. תא, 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 תא. אפשר גם בדרך אחרת. תא, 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 תא. אפשר גם עם רקיעות. תא, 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 תא. המקצב הזה יחזור כל השיר שנלמד. באיטלקית קוראים לזה אוסטינאטו. תגידו? אוסטינאטו. אוסטינאטו באיטלקית זה עקשן. למה עקשן? מפני שהאוסטינאטו חוזר כל השיר. חופר, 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 חופר. אפשר להקיש אותו. תא, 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 תא. אבל אפשר גם לשיר אותו. בוא נשיר מדו עד סול את התווים ביחד. דו, רה, מי.
חזרה. סול פא מי רה דו. נקיש את המקצב וגם עם התווים. מהם התווים שיהיו באוסטינטו? פא רה סול דו. בואו נשיר עוד פעם, רק ארבעה צלילים. שימו לב, שצליל אחד לא שרים. זוכרים את דו, רה, מי, פא, סול? איזה צליל לא משתתף באוסטינטו? תגלו. פא, רה, סול, דו. נכון? מי לא משתתף? רק פא, רה, סול, דו. בואו נשיר את האוסטינטו ביחד עם הצלילים. פא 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 ר ר ר ר ר סול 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 דו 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 דו. אבל אנחנו לא נשיר בשיר את התווים, אנחנו נשיר את המילים בום די די איי די. בואו נשיר את בום די די איי די, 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 בום די די איי די. נוסיף לזה גם טיפוף על הגוף. בום די די איי די, בום די די איי די, בום די די איי די, בום די די איי די. איתי ביחד. בום די די איי די, בום די די איי די, בום די די איי די, בום די די איי די. אתם זוכרים, אתם צריכים לשיר את האוסטינטו הזה כל השיר, ונחלק תפקידים. חלק ילמדו מבני הבית את השיר וחלק את האוסטינטו, ואז נעשה שיתוף פעולה ביחד. נמסתה. אז בוא נלמד את השיר. הנה המילים של השיר. נועם הפרח, ריח הנרקיסים, כל הוד הטבע כשהנחלים זורמים, אל מולך אח השב וליבי שלב. זוכרים? בום די די איי די, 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 בום. עכשיו נלמד את השיר. בשביל זה אני צריכה להזמין חברה שלי שקוראים לה ביאטריס. ביאטריס, את מוזמנת להיכנס. איזה כיף שבאת אלינו ותוכלי לנגן. שלום. אני אלמד אתכם את השיר. אתם תוכלו לעשות את התנועות שאני עושה, וביאטריס תלווה. מתחילים. 2, 3, ו... רגע. עוד אוסטינטו אחד. הצטרפו אליי בתנועות. נועם הפרח, ריח הנרקיסים, כל עוד הטבע כשהנחלים זורמים, אל מול החשב וליבי שלב. בום די די איי די, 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 בום. עכשיו יש לכם משימה, אנחנו נשיר את השיר שוב, אבל אתם צריכים לגלות על איזו מילה יש את הצליל הכי גבוה. לא, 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 לא. בואו נשיר את השיר, תגלו באיזה משפט יש את הצלילים הגבוהים. מתחילים. נועם הפרח, ריח הנרקיסים, כל עוד הטבע כשהנחלים זורמים, אל מול האח השב וליבי שלב. בום די די איי די, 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 בום. צודקים, אל מול האח השב. בואו תשאירו איתנו רק את התפקיד הזה. 2, 3, ו... אל מול האח השב. הצלחתם. בואו נראה אם תצליחו לגלות באיזה מילה יש את הצליל הכי נמוך. לו, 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 לו. מה המילים במשפט הזה? מתחילים. ו... שיר. נועם הפרח.
מגילה ריח הנרקיסים. שירו את זה. ריח הנרקיסים. כל הכבוד. יש משפט אחד שובב שלא מתחיל על הפעמה. יש לו הפסקה קטנה, ואז הוא מתחיל. תעשו את התנועה הזאת. איזה משפט זה? בואו נגלה. אחת, שתיים, מתחילים. ו... זוכרים את הגל? אל מול החשב. בואו נעשה עם הגל. אל מול החשב. סליחה, זה כשהנחלים זורמים. כשהנחלים זורמים. בואו נעשה את זה. כשהנחלים זורמים. רק אתם שרים לבד. מעולה. ועכשיו כבר אפשר לשיר את כל השיר. אתם כבר בטוח מכירים אותו. אלופים. מתחילים. תנועות. ושירה בטוחה, תעמדו טוב, עמידה של שירה. אם אתם יושבים, שבו זקוף. מתחילים. נועם הפרח, ריח הנרקיסים, כל הוד הטבע, כשהנחלים זורמים, על הלך השד, וליבי שלב. בום דידי איידי, בום דידי איידי, בום דידי איידי, בום דידי איידי. כל הכבוד, הצלחתם לשיר נהדר, אבל עכשיו יש לכם משימה. אני אתופף על הגוף איתכם ביחד את האוסטינטו, ואשיר לכם את השיר. אתם ממשיכים את הבום דידי איידי חוזר כל הזמן. מי שהקשיב טוב שמע שביאטריס שר את הבום דידי איידי כבר קודם, כי זה האוסטינטו שלמדנו. אז בום דידי איידי, בום, תקישו אותו כל הזמן. ואני שרה את השיר, מי לא מתבלבל? כל הוד הטבע, כשהנחלים זורמים על מול החשב, וליבי שלב. בום דידי איידי, בום דידי איידי, בום דידי איידי, בום דידי איידי. מנגנת לכם עכשיו את האוסטינטו, ואתם שרים. שירו את השיר. פשוט אלופים. גם לשיר את האוסטינטו וגם לשיר את השיר, הצלחתם נהדר, אבל זה לא נגמר. השיר הזה הוא גם קנון. מה זה קנון? קנון זה שיר שחוזר במדויק בחיקוי. מזל שביאטריס כאן. אני אשיר את השיר וביאטריס תיכנס בקנון. אתם מוזמנים לשיר בקנון יחד עם ביאטריס. נראה מי לא מתבלבל עכשיו. מתחילים. כיסים, כל עוד הטבע, כשהחלים זורמים, כל עוד הטבע, כשהחלים זורמים, אל מול החשב, בלי ושלב. בום דידי איידי, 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 בום. בוא נחליף תפקידים. בואי. עכשיו, את תתחילי ואני אכנס בקנון. בבקשה. בוא נראה מי לא מתבלבל. כל עוד הטבע, כשהנחלים זורמים, אל מול החשב, כשהנחלים זורמים, אל החשב, וליבי שלב. בום דידי איידי, בום דידי איידי, בום דידי איידי, בום דידי איידי, בום.
כל הכבוד לביאטריס, תודה רבה. פשוט מנגנת ושרה נפלא. תודה רבה. אנחנו ממשיכים לפעילות הבאה. האם לדעתכם אפשר את האוסטינטו ששרנו טה-טה-טה-טה-טה, אפשר לפרק אותו? אפשר ללוות אותו ביצירה עם מקצבים ועם יצירה אחרת, לא רק את השיר? אולי ניקח יצירה ונוכל ללוות בעזרתה את השיר. אנחנו נקשיב עכשיו ליצירה שנקראת מרש טורקי מאת המלחין לודוויג ואן בטהובן. בטהובן נולד בדיוק לפני 250 שנה, השנה ציינו את היום הולדת שלו. ואנחנו עכשיו נלווה את היצירה שלו מרש טורקי עם המקצבים שלמדנו. כשתשמעו תא, כשתהיה נקודה במצגת, אז אתם תעשו מחייה אחת. כשתראו שלוש נקודות, תעשו תא, תא, תא. הנה המצגת. ועכשיו אנחנו נעבור לראות את הלוח ולשמוע את היצירה. מאסטרו, בבקשה. בואו נשמע את היצירה. כל הכבוד. אתם זוכרים את הכפות שביקשנו להביא בתחילת השיעור? אז בואו תביאו את הכפות ותביאו את הקערה. אנחנו ניתן לכם כמה דקות להתארגן ואנחנו נעשה את היצירה עם הדברים שהבאתם. מאסטרו, אתה מוכן? מתחילים. יש לנו כאן כפות. יש לנו כאן קערה. בשביל לא נגן חזק מדי, אנחנו נקיש בעדינות. את התא נקיש כאן. את הנקודות, תתתה. מאסטרו, אפשר לראות את הלוח ולהשמיע את היצירה עוד פעם. זוכרים שהבאתם את הכפות? אז באמצעותם עכשיו אנחנו הולכים לנגן או תא או תתתה. מתחילים, מאסטרו, בבקשה. Thank you.
חוזרים. מחיאות כפיים סוערות! כל הכבוד! אחרי שהצלחתם לנגן בכפות, יש לכם משימה. אתם עכשיו הולכים להביא בקבוק ריק, למלא אותו בקטניות או באורז. אני לקחתי גם פרינגלס, מילאתי אותם באורז, צליל מאוד נעים, לא רק של צ'יפס. ולקחתי בקבוק ריק, שמתי בפנים עדשים או אורז, ובעזרתם אנחנו הולכים לנגן. אז המשימה שלכם, גם לחלק תפקידים לבני הבית, עם הקערה שהבאתם, עם הרעשן שתכינו, ועם הכפות. צאו לחמש דקות עבודה. 3, 4.
כל הכבוד שהבאתם קערה, מרקס וכפות. עכשיו אתם תהיו המנצחים, אתם תנצחו על המשפחה שלכם. תפקיד ראשון ינגן בעזרת הקשה אבל עדין את המקצב תא. תפקיד שני ינגן עם המרקס. והתפקיד השלישי תא-תא-תא שלמדנו. לשם כך אני מזמינה את ביאטריס שתבוא ותנגן איתנו ביחד את היצירה. בואי, קחי את המרקס. ואני אנגן גם עם הקערה, אבל עדין, ממש שקט, וגם עם הכפות. אז שלושה תפקידים, אתם המנצחים, מאסטרו, בבקשה. אנחנו בשורה שלישית. הכבוד, תודה רבה לביאטריס, כל הכבוד שהצלחתם לנגן בכלים, אפשר להניח אותם בצד. ועכשיו אנחנו עוברים למשחק הבא. אנחנו מוזמנים לעשות משחק של טיפוף על הגוף. חיפב את המקטע הזה אייל גלזר, יש לו גם פייסבוק שהוא מנגן שם עם בני המשפחה שלו, ואתם יכולים להמשיך לתגף בבית. אני מלמדת אתכם את התפקיד, תחזרו אחריי. תורי, תורכם. תפתפתה, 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 מהתחלה. תפתפתה, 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 תפתפתה. כל הכבוד, הצלחתם מצוין. שלושה סוגי מחיות. סוג ראשון, פיטה. סוג שני, קובה. סוג שלישי, תחינה. ונעשה את שלושתם ברצף. אחת, שתיים, שלוש. אתם. תורי. אתם. תורי. תיגי תגתם. תגידו. תיגי תגתם. עכשיו. תיגי תגה בום בום תה. תיגי תגה בום. את כל הקטע הזה אנחנו ננגן עוד פעם מההתחלה. שלוש פעמים. בוא נעשה אותו פעם אחת רצוף. תורי, תורכם. תפתפתה. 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 תורי. תיגי תגה תם. תיגי תגה בום בום תא. בחלק השלישי אתם סוגרים את הפקק. פקק. פקק.
טרם טרם פקק. טרם טרם פקק. טרם טרם. טרם טרם פקק. פם פם פם. חלק רביעי. מרפק. כתף. תורי. תוחם. תוחם. עכשיו ברצף. טה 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 טה. אתם. עם גב היד. טה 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 טה. אתם. אתם מוכנים לתגף? אז קדימה. אנחנו מתחילים עם המוזיקה. סופרים בספרדית. און. דו-טרס. שימו לב. תשתחררו. אתם הולכים עכשיו לעשות הפעלת קהל הרחבה לכם על הזמן. סובה, סובה. קדימה גבירותיי, לצפירה שלי מתחילים. אונו. אונו. דוס, טרס, תורי. יותר מהר תורי תוחם. כל הכבוד, הצלחתם מצוין, ממש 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 יפה, אני ממש גאה בכם. ועכשיו אנחנו נלמד מה עשינו היום. בואו נראה לסיכום. הכרנו היום מקצבים במוזיקה. הכרנו את המושג אוסטינטו, עקשן, שזה תבנית מקצבית שחוזרת גם עם המלודיה, אבל גם עם המקצב. היא חזרה המון פעמים בשיר. איזה שיר למדנו? את השיר נועם הפרח. ליווינו במחיאות כפיים ובכלי הקשה שאתם יצרתם והכנתם את היצירה מרש טורקי מאת בטהובן. תודה רבה, להתראות.